שאני אציג את עצמי, כל שיושב, אני מבקש שאני מקום רגל אחד. אני חושב שתסתכלו אחד על השני פה רגע אחד, תזרקו מבט אחורה. אוקיי? עכשיו, אנשים שנמצאים בחדר הזה, וזה משהו שאני עושה בהרצאות שלי בדרך כלל כשאני נמצא בכל מיני מקומות, אנשים שנמצאים בחדר הזה הם אנשים עם הרבה מאוד מזל. כל אחד ואחד, אתם יכולים לשבת. הרבה מאוד מזל, מעט מאוד שכל כנראה, אבל הרבה מאוד מזל. כי, לא חשוב איך אני אחתוך את זה, העובדה שאתם נמצאים כאן בתקווה לעשות משחקים, או עושים משחקים, או נוגעים בתחומים מסביב של משחקים, אומרת שיש לכם את האפשרות לדמיין. יש לכם את האפשרות לחלום ולהתעסק בתחום שבסופו של דבר, עם כל ההצלחה שלו, ועם העובדה שכל התעשייה הזאת היא שווה מהרבה יותר תעשיות, יש לו עדיין שם מאוד מפורסם. מי שהיה כאן בהרצאה של שלב, בהשקה של אודון, שלב דיבר יותר על החלק האומנותי, ובין השאר ביקר באופן קשה ומוצדק את התעשייה ואת מה שקורה בה היום. לכן אני אומר, גם כשאנחנו מסתכלים בעיתונות, או נתעלם כרגע מה שקורה בארצות הברית, שמעדיפים להגשים משחקים בירי במקום את העובדה שהם נותנים נשקים לכל מי שמסתובב, אבל גם אני אשים את זה בצד, אני אגיד באופן כללי, משחקים אין את השם הכי טוב בעולם. לכן יש לכם הרבה מאוד מזל. ואני רוצה שתיקחו את הדבר הזה ותזכרו את הדבר הזה, מהרגע שאתם מחליטים לעשות את הצעד ולהיכנס לתוך העולם הזה באופן מלא, אם אתם לא שם עדיין, ובגלל אם אתם נמצאים עכשיו שם ואתם צריכים לעודד את עצמכם מדי פעם ולהזכיר לכם למה זה אתם עושים את זה. כי מצד אחד אנחנו עם הרבה מאוד מזל שאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, ומצד שני זה לא ככה. אמנם אתם לא קמים בבוקר ב-4-5 כדי ללכת ולבנות איזשהו בניין בתקווה שלא תיהרגו, כי אין שום דבר שיגן עליכם שם. אתם לא הולכים למכרות, אתם לא עובדים עבודת כפיים קשה, ועדיין העבודה שלנו קשה. השאלה האמיתית היא, למה אנחנו עושים את זה? ויש שתי תשובות בלבד שיכולות להיות שאלות, תשובות שהן אמיתיות. יש מי שעושה את זה כי זו האמנות שלו וזה מה שהוא רוצה לעשות והוא לא יכול לעשות שום דבר אחר, כי אחרת הוא ימות. ואם זו הסיבה שאתם עושים משחקי מחשב, מובייל, קונסולה, whatever, זה מעולה וזה מדהים, ואני אגע בכמה דברים בהרצאה הזו שקשורה לכם. ויש את מי שרוצה לעשות כסף, הרבה, מעט, זה לא משנה, רוצה לקלקל את עצמו ואת משפחתו אולי, והיא רוצה לעשות את זה במשחקים, כי זה הדבר שהכי מעניין אותה לעשות. אין שתי אפשרויות היחידות, אין שום סיבה אחרת להיות פה. אף אחד לא בא ועושה משחקים כי חבר שלי עושה והוא אמר לי ומצאת את עצמי מתכנת ופתאום יצא משחק. זה לא קורה. ההורים רוצים. אבא אמר לי, וואי, יהיה כל דבר אחר חוץ מגיים דיזיין, אני מנשל אותך. ואמא הפולניה, נכון? זה צריך להיות. אמרה גם, אם תהיה דוקטור. אז אלה שתי האפשרויות היחידות, ואם אנחנו יודעים שאלה שתי האפשרויות היחידות והתשובות היחידות, אז אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על השאלה הבאה, הכי חשובה, והיא למה אני עושה את המשחק שאני בחרתי לעשות. לפני כל דבר אחר, לפני שאתם מתחילים לחשוב על תוכנית פיתוח עסקי, לפני שאתם מתחילים לחשוב על מי יהיו השותפים שלכם, לפני שאתם מגיעים לבנות את השלבים ואיך כל הדבר הזה יתפתח, השאלה האמיתית שאתם חייבים לענות עליה בצורה הכי מדויקת בעולם היא למה אתם עושים את המשחק הספציפי הזה שבחרתם לעשות. ואם אין לכם תשובה ממש ממש טובה, אז תעצרו הכל ותמצאו אותה. כי
לענות על שאלה, למה אני הולך ועושה עכשיו משחק פלטפורמר עם, לא יודע, אלמנטים של RPG יחד עם מטה משחק של קולקשן וגם AR, וכל זה יהיה על קונסולה, אלוהים יודע איך אתם עושים AR על קונסולה, אבל נגיד, זה רצתם מהר מדי, אני צריכים לדעת למה. אם יש לכם שאלה, אם יש לכם תשובה לשאלה הזאת, למה אני עושה משחק? זה ספציפי. עכשיו אתם יכולים להתחיל לעבוד. לעשות משחק, בטח לעשות אותו בצורה שבסופו של דבר תהפוך להיות עסק, היא לא עניין טריוויאלי. יותר מדי אנשים באים התחושה ש... כן, אבל רובי עשו 50 משחקים לפני שהם עשו את Angry Birds, אני גם יכול להתחיל ולעשות כל מיני משחקים, ומתישהו זה יהפוך להיות עסק, כי ככה זה. או, עכשיו חזרתי מסינגפור וראיתי קבוצה של מפתחים שעשו את אחד המשחקים היפים שראיתי בחיים שלי ומהמהנים שראיתי בחיים שלי ואפס יכולת לעשות כסף אפס אין שום דבר שהם חשבו עליו שם שעבר כסף עכשיו, עוד פעם, אם התחלתם ובאתם ואמרתם מה שאני רוצה לעשות זה אמנות זה הכל בסדר צריכים להרוויח כסף, תוציאו את הדבר הזה והחוויה היא התשלום שלכם. אולי ביקורות טובות. ואם המטרה היא לעשות כסף, כלומר לקלקל את עצמכם ולהגיד, מה שאני רוצה לעשות, לפרנסתי זה לעשות משחקים, כי זה מה שאני אוהב לעשות. אני חושב שילדים שלי נמצא לספר להם שהם לא משחקים משחק, והיה להם כיף, ומיליון אנשים נגעו במשחק הזה, והיה להם כיף. אז אני צריך למצוא דרך שאני יכול לפרנס את הילדות שלי, שאני אוכל לדאוג לעתיד שלי, זה היום שבו אני לא אוכל יותר. אם אנחנו חושבים על עולם התעשייה הזאת כאנשים שנמצאים בה וחוששים מלהרוויח כסף כי אוי ואבוי מה יגידו היוזרים שלנו אם יהיו מיקרו טרנזקציות בתוך המשחק אנחנו יורים לעצמנו ברגל מהרגע הראשון זה נחמד להיות גיימר ולשבת באינטרנט ולצקצק בלשון לכתוב כמה EA הם חאות שהם עושים מיקרוטרנזקציות בתוך המשחקים שלהם. אני לא חושב ש-EA הם חאות כי הם עושים מיקרוטרנזקציות בתוך המשחקים שלהם. אני חושב שהם חאות בגלל שהם לוקחים לך 60 דולר ועושים מיקרוטרנזקציות. שגם עושים טעות מטומטמת. הם יכולים לתת הרבה מהמשחקים שלהם חינם ולעשות המון כסף מיקרוטרנזקציות. אין שום דבר רע ב-in-app purchases, אין שום דבר רע ב-ads, אין שום דבר רע בשום דרך שבה אתם עושים כסף. יש רע שאין לכם מושג למה אתם משתמשים במודל העסקי הזה כחלק מהמשחק שלכם. אחת מהדוגמאות שאני רואה שוב ושוב, ואני מתעצבן כל פעם מחדש כשאני רואה את זה, זה את השימוש בלוטבוקסס בתור משחק. לא כי אני חושב שלוטבוקסס זה הרעה הגדולה ביותר והחולי שלנו בתעשייה הזאת. בכל כך, אני חושב שזה אחלה, וזה מגניב, וזה יכול להיות כיפי, כל מי שמשחק פה הארטסון או איזשהו משחק אחר, כל היום קונה לוטבוקסס. חבילת קלפים, אם שיחקתם Magic Gathering או אתם משחקים עכשיו הארטסון, כל חבילת קלפים כזו זה פאקינג לוטבוקס. ואם אתם מדמיינים לכם משהו אחר ואתם מספרים לכם סיפור אחר, אתם משקרים לעצמכם. זה לוטבוקס. קופסה, מושג מה קורה שם, אני משלם כסף, פותח את זה, 30%, 5%, אבל נגיד 30%, דברים שכבר יש לי ואני זורק אותם, קלף אחד שאולי שווה משהו, וקלף אחד מדי פעם שנותן לי איזשהו משהו שישמח אותי ויכול לשמש אותי. זה לוטבוקס. ועם זאת, בשום כתבה בעולם את לא תמצאו, אף אחד נורא כועס על הארטסטון על זה שהם משתמשים בלוטבוקס. כי המודל העסקי מתאים למשחק שהם בחרו לעשות. ואתם יכולים לעשות את זה עם כל דבר. אם אתם מחליטים לעשות מודעות ולהרוויח כסף רק עם מודעות, יש מלא דרכים לעשות את זה. יש משחקים שיפעילו את המודעות בכל רגע נתון. אני פותח את המשחק, אני אקבל להיות מודעה, ואז אני אשחק שלב אחד, ואני אקפוץ לי עוד פעמוד אישי עוד מודעה, ואז אני אשחק עוד קצת טיפה, באמצע שלא תקפוץ לי מודעה, ואין ספק שיש חברות שמצליחות להכניס לא מעט כסף מלשחוק את השחקנים שלהם בצורה הזאת. מאחורי הקלעים, אותן חברות גם מוציאות מלא מלא כסף כדי להביא עוד יוזרים לתוך המשחק. ואני רוצה רגע להשתמש, לעצור רגע על המילה הזאת, יוזר. אחד מהדברים שאתם צריכים
צריכים לשים לב אליהם. זו חלק מהתשובה שצריכה להיות לכם, למה אתם עושים את המשחק שאתם עושים, ואם אתם רוצים יוזרים, האם אתם רוצים מעריצים. יוזרים, גם בעברית, משתמשים בקונוטציה הכי מחורבנת שאני יכול לחשוב עליה, ללקוחות שלי. יוזרים, סלש משתמשים, זה לא עולמות הסמים. אין שום דרך אחרת שתסתכל. אני כל פעם שאומרים לי, המשתמש שלי, זה כמו שיש לי בראש. זה כזה, זה הכל. ב-2015 פגשתי בחור בשם ניקולס חובל. הוא נטע בי את ההבנה הזו שמה שאנחנו צריכים זה מעריצים. אנשים שמעריצים את המשחק שלכם ומעריצים את מה שאתם עושים. למה? כי מעריצים הם אנשים שנמצאים איתכם לאורך כל הדרך, הם תומכים בכם, מאמינים בכם, שאתם בקנטים, הם יהיו שם לעזור לכם. הם מביאים את הילדים שלהם אחרי זה לשחק בדברים שאתם עושים, או אם אתם כותבים ספרים, או אם אתם עושים מוזיקה. מעריצים מביאים את החברים שלהם, מביאים את האנשים שהם מכירים, הם יהיו בכל הופעות, הם יקנו כל דבר שאתם עושים, כולל את הדברים שאתם משתמשים בהם כדי לעשות. מעריצים זה מה שאנחנו רוצים. רוצים אנשים שיהנו ממה שאנחנו מייצרים. ואם זו המחשבה, אז אם אני רוצה מעריץ, אני לא רוצה להתעלל בו. אז איזה סיבה יש לי להשתמש במודל עסקי דפוק עבור המשחק שלי? גם אם אתם מחליטים לעשות המשחק הכי פרימיום שאפשר. משחק, אתם אומרים, אני עושה משחק הזה, מה שאני רוצה זה לקור אותו ב-20 דולר בסטים, וזהו זה. זה המודל הכלכלי שלי. איך הפיינל שלי נראה, אלה כל ההוצאות שלי, עד זה מחד אני אעשה קסם, ומלא מלא אנשים ישלמו 20 דולר ויקנו את המשחק. רוב האנשים שהולכים לכיוון סטים, זה מה שהם אומרים לעצמם. נכון? מישהו לא מסכים איתי? מודל עסקי אומר הרבה יותר מאשר רק איך אני אמכור את המשחק. מודל עסקי אומר איך אני מתכוון לשווק את המשחק שלי. איך אני מגיע לכל אותם אנשים? מי הם אותם אנשים? זו השאלה הבאה החשובה שאתם צריכים לשאול. מי קהל המשתמשים או בתקווה המעריצים שלי. מי זה הקהל הזה? ילדים, מבוגרים, יותר נשים, יותר גברים. יוצא לי ללכת לדבר עם כל מיני מפתחים, וכשאני אמפניך עוד פעם, בגלל שזו דוגמה הכי טובה, יצא לי בקושי שלא עושים פור 30 מפתחים ממדינות שונות, וכל אחד ששאלתי אותו, ספר לי בבקשה השחקנים שעסקים במשחק שלך, ומיד הם שלפו לי את ה... טבלה שהראתה לי את ה-KPI החשובים שלהם. הם יודעים כמה אנשים נכנסו להם ביום הראשון, כמה נשארו להם ביום השביעי, יום 14, 30, כמה כסף הם מרוויחים מכל אחד, אחלה. ולשאלה היותר מחודדת שלי, כמה בנים גם בנו? מאיפה הם בעולם? מה הגילאים שלהם? מתי משחקים במשחק שלכם? נעלמו דום. זה חוזר על עצמו בכל מקום שאני שואל שאלות אנשים שנמצאים בתחילת הדרך, בטח, אבל גם עושים משחקים שיפה גם מרוויחים כסף, והם עדיין לא יודעים להגיד שום דבר על המעריצים שלהם. הם לא יודעים. ואני תוהה בעצמי האם זה בגלל חוסר אכפתיות. אם היינו נמצאים במצב שבו יש לנו חנות פיזית, שאנשים נכנסים אליה וקונים דברים, בסופו של דבר היינו יודעים מאיפה האנשים האלה מגיעים ומה אנחנו יכולים לעשות. אף אחד לא פותח בשכונת התקווה חנות למכור מעילי פרווה ב-$100,000 למעיל. זה הגיוני לעשות דבר. כי האנשים שנמצאים שם הקהל, זה לא הקהל הזה. ועם זאת אנחנו מרשים לעצמנו להוציא משחקים ולנסות ומבזבזים את הזמן שלנו בכל מיני מקומות בשיווק של אותם משחקים שאנחנו לא בטוחים באופן מוחלט
מי האנשים שנמצאים שם, והאם הם מתאימים בכלל למשחק שם. אם אני הולך ומייצר עכשיו משחק קווסט, ואני הולך ופתח את, את כל פייסבוק, ורץ לכל קבוצה ומבזבז את הזמן שלי באינסטגרם או כל מקום אחר כדי לנסות לגייס באופן אורגני את האנשים האלה, אני מבזבז את הזמן שלי. אני מבזבז את הכסף שלי. או את הכסף של ההורים שלי. או את הכסף של המשקיע שלי. אנחנו לא יכולים לנחש תוך כדי. אנחנו צריכים לדעת מה זה המשחק הזה. ויש היום מלא כלים ומלא דרכים להבין מי האנשים שהולכים לשחק במשחק שלכם. אם אתם לא יודעים להגיד ביום הראשון שאתם הולכים לכתוב את הקוד, או את הקונספט, או לתכן את המכניקה שלכם, אתם לא יודעים להגיד מי הקהל שלכם, נכשלתם. אם אתם לא תדעו להגיד בדיוק מי האנשים שאתם רוצים לעשות אליהם טסטינג, נכשלתם. אם הוצאתם את המשחק והוא הצליח ואתם לא יודעים להגיד למה, נכשלתם. כי זאת אומרת שלא אכפת לכם, שוב, אין שום סיבה אחרת, לא אכפת לכם מהאנשים שעבורם עשיתם את המשחק. ואני אהיה מאוד מאוד ברור בנקודה הזו. אלא אם כן, אתם בצד של האומנים. גם אז תכף אני אתן את הקוויאט הזה, אבל אלא אם כן אתם בצד של האומנים שפשוט חייבים לייצר את המשחק הזה באימה, וזה בכלל לא מעניין אתכם אם ישחקו או לא ישחקו, אבל האומנות הזו, היצירה הזו, חייבת לצאת ולהיות בחוץ. לא יכול להיות שלא אכפת לכם מי האנשים שמסתכלים. וכאן אני אומר את הקוויאט שלי לגבי אומנים, גם אומנים לא יכול, אתה לא ייצר בבקום. כל מי שמייצר למען עצמו, לא באמת מייצר. כי אף אחד לא מייצר למען עצמו סתם כך. לא אמנים הולכים ומסתכלים מה קורה מסביב, הם ניזונים ממה שקורה מסביב, ומוציאים את זה כי הצורך שלהם נובע מתוך מה שהם חווים בתוך העולם הזה, והעולם הזה אנשים מורכב מכל מי שנמצא פה, יתכם בחדר. וכל מי שנמצא בסטים ומסתכל על המסתכלים שלהם ותורא האם להשקיע את הדקות היקרות מהחיים שלו, כי מחר אולי הוא ימות במשחק שלכם ולא במשחקכם. לכם, כל אחד פה, כשמתעסק במשחקים, יש הזדמנות לגעת באנשים, בנקודות וברגעים הכי קשים שלהם. ומעט אנשים שמעריכים את הדבר. האסקפיזם שמשחק מאפשר יותר מכל דבר אחר, יותר מספרים, יותר מספרים, זה הדבר הקסום ביותר אתם יכולים להביא אנשים למצב שבו הם עברו את היום המחורבן ביותר בחיים שלהם. הבוס שלהם צעק, האנשים שהיו בטלפון היו מגעילים אליהם, מישהו חתך אותם בכביש, הגיעו הביתה, רע להם, מעצבן להם, פותחים את המחשב, משחקים במשחק שלכם ומחייכים. מחייכים. בזכותכם. אף אחד לא יכול לעשות יותר חזק מניסיון. ובעיקר הסיבה שאני נמצא בתוך התעשייה. אף עוד. אף מיני. לא מסוגל לעשות כמו שניסיון עושה. הפשוט ביותר. הדבילי ביותר. המשחקים שאנחנו רואים אותנו, אני משחק את זה רק בשירות. משחקים, אתם מחייכים. כסף. אתם חייבים לעצמכם לדעת מי האנשים שהולכים לשחק במשחק שלכם? כשאתם תטעו את התשובות האלה, למה אני עושה את המשחק הספציפי הזה? מי האנשים שעבורם אני עושה? מה המודל ה-AC ש... איך אני יכול לעשות כסף מהמשחק הזה? אז אתם יכולים להתחיל לחשוב ולדבר על PNL'ים ועל רכיבים ועל חלוקה של המשחקים ועל רכיבים שצריכים בתוך הדבר הזה ואיפק וקפקס וכל מה שאנחנו רוצים וכל מיני מילים יפות שאפשר לדבר עליהם במפרד כש... נעשה איזושהי שיחה על איך בונים תוכנית עסקית. אבל רק אז אפשר בחלקת. רק אז אפשר ללכת לפאבלישרים או משקיעים מכל סוג שהוא ובאופן רציני לעמוד מולם ולהגיד להם למה הם צריכים לתת לכם את הכסף שלהם. כי אז זה אומר שעשיתם את המחקר שלכם. אז זה אומר שאתם מבינים טוב טוב למה אתם נמצאים איפה שאתם נמצאים ואז אתם גם יודעים לענות השאלה המאוד מאוד חשובה, מה יקרה כשיהיה לכם מאוד מאוד קשה
ששום דבר לא יעבוד, שאמרת על המשחק הזה תוך שלושה חודשים אני מתקתק אותו ומוציא אותו, ועברו כבר מעל, נגיד, 8-9 חודשים. אין לכם כסף, ההורים שלכם, אתם כבר לא מסתכלים להם בעיניים מרוב שלא נעים לכם כי אתם חיים על החשבון שלהם. זה מה שיחזיק אותי, זה הדבר הזה, זה לדעת הדברים, לדעת איפה אתם מוצאים. לדעת לעמוד מול כל אחד, להגיד לו למה הכסף צריך לבוא אליכם, זו הסיבה שישים אתכם, כי מי יסתכלו לכם וידעו, הנה מישהי שיודעת למה היא עושה את מה שהיא עושה, וגם אם אני לא מאמין שהמשחקים שלה יצליחו, המשחק הספציפי הזה, אין לי ספק שהמשחק השלישי, הרביעי, ה-50 יצליח. ומי ש... אני אכלול את זה מאוד מאוד גס ונקרא לזה אינדי, למרות שזה לאו דווקא צריך להיות רק עבור אינדים, זה יכול להיות גם מי שפשוט בתחילת הדרך שלו ורוצה להיות טיפלי ביום אחד. ומי שנמצא בתחילת הדרך, מי שבונה עכשיו, מי שעכשיו מרכיב את הקבוצה או עושה את זה לבדו, צריכים, חייבים, להתייחס את מה שאתם עושים ברצינות תהומית. זה אומר, למשל, לבוא לפה. מקום כמו לודו, או כל מקום אחר, או בית קפה. לדעת שהעבודה שלכם, אתם הולכים להוציא עליה כסף. ההתחייבות לדעת לשבת אפילו בבית קפה, ולדעת שאתם צריכים עכשיו לשלם 3-4-5 כוסות קפה, וזה הולך לעלות כסף, בארץ וכל כוס קפה עולם עבדה 30 שקל. זו התחייבות, התחייבות כלפי עצמכם. אני שמה כסף פה, כי אני מאמינה שמה שאני עושה שווה כסף. כסף זה לא מילה רעה. זו רצינות שתעזור לכם להתקדם הלאה. זו השקעה שתהיה המנוע שבעזרתו אתם תוכלו להתקדם הלאה. למה? כי ההבדל בין מי שבסופו של דבר שורד את הדברים ומגיע ומוציא משחקים לבין מי שלא, זה עניין של רצינות. לשמחתי, דד שרון נמצא פה בקהל. ואחד האנשים, אפשר להתווכח הרבה מאוד דברים על אישות וכולי, אבל אחד מהאנשים שאני מסתכל עליו ואומר, בן אדם לקחת עצמו ברצינות מהרגע הראשון והבא. שאני מאמרו, משיך ועשה משחקים, וגם כשיצא משחק, ומשיך לעשות משחקים, כי זה מה שהוא רצה. הוא עבד, יום ולילה, מצא דרכים לעשות, למצוא את האמון ולהוציא את הדברים. זו רצינות. וזה נכון בכל מדיום ובכל עסק. ההבדל בין מי שמצליח למי שנופל, זה מי שלקח את עצמו ברצינות, ויום אחר יום נתן עבודה, קם בבוקר, התלבש בבגדים נורמליים ולא נשאר בפיג'אמה ואמר, אני הולך, הולכת לעשות משהו חשוב עכשיו. וזה מתחיל שם גם. ולקום בבוקר, צחצח שיניים ולצאת מהפיג'אמה. ולשבת על המחשב, להגיד, זו העבודה שלי ואני אכבד אותה. אני יודע, מה שאוהבים את הפיג'אמה שלכם זה גם בסדר, אבל לפחות מנטלית להיות מצב להגיד, אני עכשיו... לצאת מהאזור הנוחות. או, לחלוטין. לחלוטין. אם אתם שותפים, יש לכם עוד אנשים שנמצאים איתכם. חשוב מאוד. ברמה העסקית, עוד פעם. שתבינו היטב מה האחריות של כל אחד ואחד בתוך הצוות. כי זה לא רק לעשות באתם פה ושאלתם כמה שאלות תמיד לגבי פאבלישרים ואיך הם הולכים לדבר עם פאבלישרים וכל מיני שאלות שהן חשובות וטוב שאתם חושבים עליהן, אבל בסופו של דבר יש אנשים שטובים יותר לעמוד עם פאבלישרים ולדבר, יש כאלה שהם פחות טובים בזה, ויש מצבים שבהם כל הצוות כולו לא יודע לדבר עם אנשים חרא ולעמוד על הבמה, משלים מפחד רק מלחשוב על זה, לא יודע מה זה P&L בכלל, אין לו מושג מה זה APEX, לא יודע איך לבנות תוכנית עסקית או איפה לחפש בכלל את הדבר. מה לעשות? מישהי או מישהו מכם יצטרכו לעשות? ואם יש לכם צוות ואתם שני אנשים, שלושה אנשים יותר, אתם צריכים להחליט מראש מי הולך לעשות מה. ולעמוד מאחורי ההחלטה הזאת. נתקלתי בעשרות עסקים,
חבר'ה שהתחילו במשחקים או חוויות משחקיות, כי זה בדרך כלל מי שנתקל בהם, שנפלו לפני חתימת חוזה של מעל מיליון דולר. ואני לא צוחק, עשרות סיפורים כאלה. ואני באופן ישיר נתקלתי בהם, או באנשים שמכירים. מעל מיליון דולר היה על השולחן, היו יכולים לקבל את המיליון דולר האלה ולהוציא את המשחק שלהם או את המוצר שלהם, ולא קרה. למה? כי הם לא החליטו מראש מה האחריות ואיך הם הולכים לחלק את האחריות הזו בין אנשי הצוות השונים. ומה לעשות כשאתם שני אנשים, כל הקוראים נופלים אותם. מישהו צריך לקחת את האחריות, לדבר עם המשקיעים, מישהו צריך להבין ולהכיר את התוכנית העסקית, מישהו צריך לבוא ולהגיד, כן, ככה נראה הקהל שלי. אלה האנשים שאני הולך לפנות אליהם. זו הדרך שבה אני הולך לפנות אליהם. ואלה המספרים שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להגיע. ואותה אחת צריכה לעשות את זה בסופר ביטחון, שהיא עומדת מול פאבלישר. כי הפאבלישרים ראו אלפים. VCs ראו אלפים. וכל הסיפור הזה של VCs משקיעים באנשים ולא במוצרים הוא נכון. הוא נכון. המוצר או הדמיון שאתם נותנים שם הוא הוויז'ן, אבל הם מסתכלים עליכם ואומרים, אני צריך עכשיו לתת מיליון דולר, הגיעו אולי 200 אנשים, אחד פה בקבוצה הזו, יש לו פוטנציאל להפוך את המיליון דולר לזה משהו, ויש פה 199 שיספו לי את הכסף הזה, ואני לא יודע. להיות אנשי עסקים לא אומר לאבד את הנשמה. פגשתי ממש השבוע מישהו שאמר לי, אני רוצה לעשות משחק, אני לא רוצה להרוויח לעשות משחקים, אני לא רוצה לאבד את הנשמה שלי. עכשיו, אתה למה הוא חושב שהוא הולך לאבד את הנשמה שלו? את הנשמה שלו, זה דבר כזה. אמר, כי ברגע שאני אתחיל להתעסק עם כסף, ואני אתחיל לחשוב על איך אני עושה כסף מהמשחק הזה, ואיך אני צריך לגייס את הכסף, אז אני מתעסק עם כסף וזה מלוכלך, ואני מאבד את הנשמה שלי. אז השאלה הראשונה שלי הייתה, האם יש שותף? אמר לי, כן. הוא יכול לדבר עם משקיעים? לא, יותר גרוע ממנו. כסף הוא לא דבר רע. כסף מאפשר לכם בין השאר, במקרה הכי הכי גרוע, לכם מסתכלים של אנשים אחרים אליהם. אין לכם כסף, אתם מגניבים. יש לכם כסף, אתם מגניבים. מגניב, כסף זה טוב. ממש ממש טוב, זה ממש בסדר. כסף הוא לא מה שיגרום לכם לאבד את הנשמה. עם כל מה שאתם חושבים עליו כסף, אתם שוכחים את הקהל שלכם, ואתם שוכחים למה נכנסתם, ואתם לא יודעים לענות על אף אחד מהשאלות ששאלתי כאן כשהתחלתי. זו הדרך המהירה ביותר לאבד את הנשמה שלכם. אני מבקש מכם, כל אחד ואחד מכם, תשאלו את השאלות הקשות האלה עכשיו. ואם למה אתם עושים את המשחק הזה? מי נושא באחריות בתוך החברה הקטנה שלכם? גם אם עוד לא הפכתם אותה לחברה רשמית, בבקשה, תהפכו לחברה רשמית לפני שאתם נעשים. מי הקהל שלכם? ואיך אתם עומדים להרוויח בצורה ישרה ושמחת מהמשחק שלכם? ענו על השאלות האלה ואז צאו ועשו אנשים מושלמים. תודה רבה. שאלות? Yes. אתה יכול להגיד טיפה מי אתה ומה אתה עושה? לא. זה מה שחשבתם. טוב, ככה. עשו את זה בהתחלה, אבל נכון. אני מתעסק בתוך תעשיית המשחקים בסביבות 15 שנה. עבדתי גם בסטארט-אפים קטנים, גם בחברות גדולות. הייתי אקזקיוטיב פרודוסר בפלאריום. תראה, לא זוכר מה הייתי, VP, whatever, בפלייטיקה. היום אני דירקטור פרודקט מנג'מנט בווילאפ. הצוות שלי היום across the board, אנחנו כקרון 400 ומשהו איש, הצוות שלי בתוך ווילאפ אחראי בעצם לעבור על 15 סטודיו שונים, 15 מוצרים שונים, ולוודא שהמוצרים האלה הם מוצרים שיהיה כיף לשחק בהם ושגם אפשר להציג אותם בגאווה. אני עושה גם את הביזנס דב עבור החברה. ניהלתי את התוכנית לפיתוח משחקים בבית ברל ולימדתי שם. עבדתי על משחקים לטלוויזיה ול-PC, אבל מובייל זה המקום שאני הכי אוהב להיות בו.
אין לשחק את קרטון פורנו ואין להוציא. למה? המון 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 דברים שאתה יכול לעשות במובייל ואתה לא יכול לעשות את PC. אני חושב שלמשל אם אתה תסתכל על משחקי אסטרטגיה למשל, תשובה? משהו שאלת אסטרטגיה. אני חושב שאם אתה תסתכל על משחקי אסטרטגיה למשל, שהם הרבה יותר נכונים וטובים בטאבלט, כל דבר אחר. אני חושב שהפוטנציאל של משחקי PC הגיע עכשיו למקום מאוד יפה אחרי 30 שנה. במובייל אנחנו נמצאים עשור, יש לך הרבה יותר דברים מעניינים וחדשים שאתה יכול לעשות על מובייל. מובייל נמצא איתך בכל מקום, אתה יכול לייצר חוויות שמתמשכות לאנשים ולא משהו שאתה תקוע בו. אני באופן אישי הפסקתי לשחק משחקי PC לפני שנים, עברתי רק לקונסולות במובייל. המרדף האינסופי לקנות כל הזמן את ה-best of ולשדריג את הכרטיס מסך ולעשות עוד ועוד ועוד נמאס עליי בשלב מאוד מאוד מוקדם. רואים האלה, אני מובד, פשוט רואה עוד ועוד חוויות מגניבות שאתה לא יכול לעשות ב-PC, פשוט לא קורה. לא מזוזר ב-PC, אני לא אומר אל תשחק, אני אומר, אני מאוד אוהב את העולם של מובד. רגע, רק אני אסיים, שאל שאלה ואני תוך כדי עונה על כל מיני דברים, ובין השאר גם מה שאני עוד מתעסק איתו, אני מייעץ, זה אנשים שאין להם מספיק כלים לשאול את השאלות הנכונות כדי להפוך את החזון שלהם למשהו שהם אשכרה יוכלו להוציא אותו. יס! אני אשאל שאלה, ויכול להיות שזו באמת שאלה שהיא שגויה, אבל אין דבר כזה שאלות שגויות, שהיא פשוט שאלות אישיות. כמו שאתה אומר, אתה לקחת את הדבר הזה ברצינות, אני גם חושב ככה, אני רוצה להקים סטודיו. אני לא יכול, אני לא... אני יש לי עבודה, משרה מלאה, שלושה ילדים, משכנתה. אני לא יכול לעשות פרילנס, אני לא יכול לעבוד בשעות הפנאי, אני מגיע הביתה ובמקרה הטוב אני עדיין בהכרה חצי שעה. מה הצעד הראשון הנכון ללהקים כזאת, להקים חברה בעצם, להקים דבר כזה? במצב כזה שכן, אבל כן היחס לזה, אני לא מעוניין שאנשים יעבדו עבורי בחינם, אני לא חושב שזה נכון, אני לא חושב שזה נכון לבקש אנשים בהתנדבות. אני חושב שזה נכון שאני אעבוד בהתנדבות. אני יכול לתת תשובה, כסף. כן, אבל אתה לא יכול לגייס כסף שאין לך. אוקיי, אז בוא. זה תשובה מצוינת ושאלה מצוינת. אז בעצם, מה קורה במצב שבו החלום שלנו הוא לעשות סטודיו למשחקים, או לפחות לבנות איזשהו משחק אחד, ואין לנו שום תשתית ראשונית כדי לעשות את זה. פלוס שלושה ילדים, משכנתה או לא משכנתה, אבל... יש בית שצריך לשלם עליו עכשיו. ואוכל גם. התשובה היא כזו, יש לחלוטין מקום ודרך לעשות את זה. ונתחיל מזה שלצערי, התשובה היא קודם כל תישן עוד פחות. אם המטרה היא להקים סטודיו וזה החלום וזו התשוקה, אם חצי שעה זה מה שיש לך, סבבה, קח בחשבון שלפניך שנתיים של פיתוח של הדבר הזה, ואם אתה יכול לחתוך עוד חצי שעה מאיפשהו, אז אתה תצמצם את זה לשנה של עבודה לדבר. בהינתן שאתם יודעים לענות על, ואני מדבר איתך מהשאלה ששאלת, אז אתה מדבר על עסק. אתה מדבר כאיש משפחה, אתה לא קם בבוקר ואומר אני אעשה מת שלוש, כי נראה לי שאף אחד לא עשה ולא בא לי לעשות את זה. הדבר הראשון שצריך לזהות במקרה שלך, זה לזהות איזה שוק לך יש יכולת להיכנס אליו, איזה ז'אנר, ואני עוד לא מדבר אפילו בכלל פלטפורמה. איזה ז'אנר קודם כל, בתוך המשחקים שקיימים היום, זה ז'אנר שאתה יכול להיכנס אליו, ובוודאות גבוהה יחסית עבורך, לדעת שזה המקום שבו אתה רואה איך אתה עושה כסף. וזה אומר שאתם לאו דווקא עושים את המשחק שאתם רוצים לעשות. זה הבדל אדיר. זה לא רוצה להגיד, נראה לי מכל מה שאני מסתכל עכשיו, המחקר שוק המקיף שעשיתי בחצי שעה כל יום, בשלושה החודשים האחרונים, עשיתי את המחקר הזה ואני חושב שיש פוטנציאל מטורף ל-RPG על מובייל. הנה המספרים, הנה הדברים, ככה אני מוכיח את זה, אני רואה את זה. מת לעשות פלטפורמר סטייל מריו, מת לעשות את זה, אין
אין שום סיכוי בעולם שהדבר הזה הולך להכניס לי כסף, ולכן זה לא יקרה בשנים הקרובות. זה מה שאני רוצה. משחק, לא מה שאני הכי חולם לעשות, אבל זה משחק שיעשה כסף. דבר ראשון שאתה צריך לעשות. אחר כך, זה לעשות breakdown ולשבת עם אנשים שכבר עשו את זה, ולשמחתך, בארץ, המון אנשים מאוד אוהבים, חלק כי פשוט אוהבים לדבר על עצמם ולדפוק עצמם על השכם, ועדיין יש להם תשובות טובות, וחלק באמת אוהבים ורוצים לעזור. ויש גם דרכים לעשות את זה עם חול, ואפשר לדבר גם עם... בשמחתנו יש פה גם חברות משחקים גדולות יחסית, שאפשר בקלות להגיע יחסית לאנשים, ולדבר איתם ולהבין את המשמעות של הפקת משחק כזה. מה זה אומר מבחינת צוות? מה זה אומר מבחינת resources? איך ומה הדברים שצריך להתייחס אליהם? יש מיליון דברים. בין אם זה אומנים, בין אם זה אתלטיסטים, מפתחים, מעצבי UI, sound, you name it. לא חסר מה לעשות שם. כותבים, אם דיברנו ש-RPG זה הולך להיות הדבר הבא, אני לחלוטין צריך מישהו שיכתוב לי את הדבר הזה. יש המון המון דברים חייבים לשים לב. ברגע שיש לך את הנתונים האלה, אתה לא צריך להתחיל לבנות שום דבר. יש היום מספיק דרכים, מספיק דרכים לעשות גיוס של הכסף הזה, כולל מביסים, ללכת על מצגת ולהרוויח כסף מביסים. אבל, רק אחרי שאתה יודע בדיוק בוודאות עם מחקר שוק, מה הדבר שאתה צריך לעשות, איך בדיוק אתה צריך לעשות את זה, ומי האנשים שאתה אתה לא צריך לשלם לאף אחד ברמה הראשונית במיידית, אבל זה כן לעשות את האנשים האלו לדבר. כשאתה מדבר על מקרה שהוא edge case מאוד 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 קיצוני מצד אחד, מצד שני הוא לא לגמרי לא ריאלי. אני חושב שיש הרבה מאוד אנשים שמצאים בסיטואציה הזאת ואין מה לעשות. אבל זה אומר ground work ארוך, מתיש. שוב, כמה שאתה יכול לחצוב לך עוד חצי שעה פה ועוד עשר דקות מפה, זה הדרך לעשות. ואז עם מצגת כזאת היא בתחום נסמית וההוכחות שאתה מביא, זה הולך לביסיס ולעשות את הגיוסים האלה. זה אפשרי וכבר פגשתי אנשים שעשו את זה. וזה אפשרי ממש כאילו במצב כזה עם ביזנס מודל ו... כן, לא כזה. להחזיר אותך שנייה ל-PC ואז אתה יכול לעזוב לעד את זה. אמרת שפיתחת משחקים ל-PC, יש איזשהו משחק ספציפי שאתה גאה בו? פשוט אין, כאילו, אין משהו, זה משחקים שעשית מזמן, או... גם. אני חושב שאני נורא גאה בו שלא יצא. כשהחלטת לעשות משחק ל-PC, בעצם מה גרם לך ללכת כל כיוון הזה? ניסיונות ראשונים, זה היה, אנחנו מדברים, מעל 15 שנה אחורה. ממש. עכשיו שנה אחרונה? שאלה אחרונה. ואז אחרי זה מי שרוצה יכול לזרוק עליי דברים דרך אימייל וכל מיני רשתות שלי. תשקיע את השאלה האחרונה עליי. נגיד גוד. מה אתה חושב על אוגמנטד ריאליטי? מת על זה. אני חושב שזה אחד מהדברים הכי לא מנוצלים בעולם, ועוד סיבה שאני מת על מובן. אנחנו למעשה ממש בשלבים מאוד מתקדמים של פיתוח של משחק אוגמנטד ריאליטי. אני חושב שזה אחד מהדברים שיש המון מה לחקור בו. הוא לחלוטין אחת הטכנולוגיות שהכי מרגשות אותי, מכל מה שקורה. אני אוהב VR, יש לי VR. זה לא מקום שבו אני... כאילו הם אומרים לי, זיו, הנה 100,000 דולר, בוא תעשה משחק כפה לפה, AR לחלוטין. גם אם זה לא משחק פר סה, אלא חוויה משחקית, אני חושב שאל כזה, זה אחד דברים מותרים. לחלוטין שווה את ההשקעה ושווה את המחשבה. עשית ביוגנטר? בטוח, אנחנו עכשיו עובדים במשחק, וגם כאילו נשחק כל הזמן. אני לחלוטין נטע בטח. היא מרתקת ומדהימה בכל פני מידה. תודה רבה לכם. בתגובה לאירוע אני אשים פרטים שלי, מי שרוצה ליצור קשר, לשאול שאלות, להציק לי או להטריל אותי. רק תזכרו שאני מזה.